פעם היה סיפור עם חתם סופר. חתם סופר, רבי משה סופר עליו שם, היה גאון ועצום, היה צדיק יסוד העולם, ענק שבענקים, הייתה לו שיבה ענקית. הוא שוב נותן שיעור לתלמידים שלו, ופתאום הוא לומד איתם רמב״ם, והיה לו קושייה גדולה ברמב״ם. ממש נראה כמו סתירה בתוך דברי הרמב״ם. הרב תפס את הראש שלו, וכל המתח שלו חרוש קמטים, הוא נסה להבין פשט ברמב״ם. חצי שעה, שעה, שיעור נעצר, כולם מנסים אולי לתרץ גם כן, אבל רבי משה סופר לא מוצא בה. שעה וחצי, אחד התלמידים, בלי להתבלבל, קם, אומר, חילה רבה, עכשיו שעה וחצי רמב״ם, בסדר, אז הרמב״ם דעה. אתם יודעים מה עשה חתם סופר? חמור! החתם סופר אומר חמור? חמור. אחד התלמידים מעיז ושאל, אומר, רבנו אומר חמור. מתי שמענו הרב אומר חמור? אמרנו, זה לא חמור, זה חמור חמורותיים. למה הרב אומר ככה? מה אני אסביר לך? זה לא קללה, אני אמרתי את האמת, הוא חמור. אומרת, תראה, גמרא מסכת שבת. גמרא מסכת שבת אומרת, אם ראשונים כמלאכים, הראשונים, הצדיקים הראשונים, התנאים, האמוראים, הסבוראים, הגאונים, הראשונים, אנחנו אצלנו היום, ראשונים, רמב״ם, רמב״ן, ריף, ראש, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. אם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים, ואפילו לא כחמורו של רבי פנחס בן נר, שלא אוכל דבר שאינו מוסר. שואל אותו חתם סופר, מה זה אם ראשונים כמלאכים? מה זה אם? הם מלאכים או שהם בני אדם? אומר לו, זה הפשט. אם אתה מסתכל על הראשונים כמו על מלאכים, ואתה יודע, רמב״ם לא טועה. רמב״ם אמר מילה, זה בלדום. ואתה, אם אתה לא מבין מה הרמב״ם אמר, שבור את הראש, אז סימן שאתה בן אדם. אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. אבל אם אתה חושב שראשונים כבני אדם, הרמב״ם טעה, סימן שאנו כחמורים, אתה חתיכת חמור. הבנת? ראשונים לא טועים. וכשפותחים רמב״ם, רבותיי, ולפעמים בישיבות נשבר המוח, ואתה פתאום אתה מגלה את התירוץ, אתה מתעלף. יו! יו! יו!